אני על הסיפון למעלה. רגע. 1, 2, 3, 4, move. move. יש. move. מוב? move. לא, רצינו תמונה, את רוצה וידאו? no, וידאו. יאללה, שחקי. אני לא יודעת לשחק שחמט. לא, את לא יכולה להיות בזה, רק בשחור. אני לא מבינה. פה? רק בשחור? כן, עכשיו את יכולה לאכול אותי. יוד, כמה פשלות, כמה פשלות, כמה פשלות. אני שולחת את זה עכשיו לכל העולם. יאללה, בלי בושות, זהו. לא, תעשי תמונה. שחור, לבן, רגע, עכשיו אני אעשה לך. וכשניסו צבא המהפכה הצרפתית, אמרו לאנשים, זה הזמן להתגייס לצבא האומה. רוב המלחמות שאנחנו רואים בימי הביניים איך אחד. אבל לאט לאט בעצם מנסים לחלק ולעשות קווים שמפרידים בין המדינות השונות, כל בליל כזה אינסופי, כמו שהיה באירופה. כן, לפני המלחמות היה בליל של עמים שונים בכל מרכז אירופה. לא יכולת לסרטט קו, כי היו 1000 מובלעות בפנים, זה היה בלתי אפשרי. אבל לאט לאט יש את התהליך הזה, שהמשמעות של הכוחות זה דחיקה של אנשים במקומות המגורים שלהם, כדי שיתאספו בגושים, שיש לסרטט קו ביניהם ולקבוע גבול בינלאומי, וזה תהליך שלא היה, זה לא היה באירופה לפני המאה ה-19, כן, זה מה שאנשים הרבה פעמים לא יודעים. בטוח שאירופה
הולך ויורדת. או לשבת קרוב. יושבת פה. אולי תשאירי קצת את המעיל. מה זה? רגע, איפה ליאור לא... יותר גדול וגם יותר חזק, אז תיזהרו, זה קצת חזק באוזניים, אבל זה מאוד מאוד מיוחד. אז חבר'ה, אפשר פה כולם נכנסו? מצוין. וגם אני אגיד שהייתה בקשה ממי שצילם וככה יצא לו וידאו טוב, לשלוח בקבוצה, כי לא כולם יכולים לצלם, אז עלתה כאן בקשה. אבל בואו נעשה שאם מישהו שלח וידאו של משהו אחד, לא לחזור על זה, לשלוח וידאו של משהו אחר. בסדר? שלא יהיה לנו עומס בקבוצה. כולנו בפנים? מצוין. נגיד זה לראשונה בהיסטוריה שאפשר לייצר מוזיקה בלי בן אדם שיעמוד וינגן, וזו ממש מהפכה, כן? וזה דרש מישהו שיסובב, זה לא היה חשמלי כמו שזה היום, ולכן רצו להעריך כמה שיותר שיהיו כמה שירים, אנשים יוכלו לרקוד, שלא אחרי כל שיר יצטרכו לעצור ולמתוח, זה היה משגע. For playing the music in the merry אוספים באמת פיראט וגם ליצנים וגם הופעות והמון המון המון דברים. maybe the sound would be provided with these holes with the air, the pressure of the air right through these holes, but actually it's more complicated than that. זה מערכת כרטיסים, זה בעצם כרטיס אחד שדרכו ניגנו את המוזיקה במכונה. Can you finish the sentence? Yeah. Here it's a codification allowing the machine to read the music, and this codification is the origin of the data processor. אז בעצם הוא אומר דבר כזה, כן? זה לא שהאוויר שעובר דרך חורים מנגן באופן ישיר את התווים. לא, מה שיש לנו כאן זה בעצם קוד, כן? זה קוד שמלמד את המכונה איך לנגן, ובעצם המערכת כרטיסים הזו זה גם הבסיס למחשבים והמעבדים הראשונים. נכון, זה מה שרציתי להגיד. אתם זה כמה זמן של מוזיקה יש לכם בספר כזה? מי יכול לבקש? שעות. את אומרת שעות. Can you say more? כמה דקות? מה אתם? 5 דקות. 5 דקות. לא, כאילו זה חוזר על עצמו. 10 שעות, אוקיי. 10 שעות, לא. לא. זה חוזר על עצמו. 30 seconds of music here. חצי דקה. 30 שניות של מוזיקה יש לכם בספר כזה. לכן קראו לזה מכונת הספרים. כי כדי לנגן שיר אתם צריכים כמות כזאת של כרטיסים, שאתם צריך ספרייה שלמה בשביל לנגן. כלי נגינה, כן? את הפסנתר, את החליל, את התוף, כלי נגינה שהיו מוכרים באותם ימים, וכל מה שעשו זה חיברו אותם ביחד ויצרו מערכת מכנית שיודעת לקרוא ולנגן עליהם, על הכלים המוכרים.
כל המשפחה בעצם נעלמה עד סוף המאה ה-18. This room is the hall of the Bremsenots. In the Gothic vault you can see the coat of arms of the Bremsenots with different shapes and colors. And we've got some paintings on the walls from the year 1559 telling us the biblical story of Jonas and Leviathan. So here, 556, סיפור התנ"ך של יונה והלוויתן. And there is one big city over there. You may think it's Jerusalem. No, it's not. It's Mainz. בסדר, אז למעלה העיר מיינס, שגם היא שוכנת לגדות נהר הריין, אנחנו נחצה אותה בהפלגה קצת יותר נוצר בלייפציג בגרמניה, וכשהוא נוצר קראו לו בגאווה הפלא השמיני של העולם. בסדר? תכף תגלו מדוע. At the time, you could imagine a real piano like this one, played thanks to a paper roll. It was then a big surprise. But applying the same mechanism to a soulful instrument like the violin, it seemed impossible. Yet, ladies and gentlemen, please gather around and take photos and videos. This is the moment for the 8th wonder of the world. Just like. בואי לפה. נגיד משקפיים. סגנון של הקשתות? סגנון גותי? כן, הקשתות מצטלבות זה סגנון גותי די מובהק. All the paintings are from the year 1559. אוקיי, אז הציורים ממחצית שנייה של המאה ה-16. בבקשה. We have got to get it because the other group is coming in, so... נמצאים בחדר שהוצב בסגנון ברלין של שנות ה-20, כן, ובאותה תקופה בברלין מאות נגנים הסתובבו ברחובות עם תיבות נגינה, ממש כאלה. זאת תיבת נגינה מקורית מהתקופה הזאת, ואיך הם ניגנו עם הגלילים העצומים האלה, זה מה שניגן את המוזיקה. Also was a German. The name of our entire crew. Maria,